בדרך כלל, כשאני בא ומסתכל על סוגיות כאלה של מדיניות ציבורית, אני אומר, שנייה, מה אלטרנטיבה? תראה, אנחנו לא מחפשים שיבואו, ועכשיו יהיה משמורת מלאה על האבא. דרך אגב, בניגוד לארגוני אנשים, בסדר? אנחנו אומרים, האמא חשובה. אנחנו רוצים את האמא, האמא המשמעותית לבריאות הנפשית של הילד. אנחנו רוצים שני הורים שיהיו בתמונה, אנחנו רוצים משמורת משותפת, אנחנו רוצים שנקודת ההנחה תהיה משמורת משותפת. ילד שלא רואה את אבא שלו בכלל יגיע למצב של הסתה והסלמה, ואנחנו תכף נדבר על מונח כמו ניכור הורי, בגלל שהאבא נשאר מופשט עד התחתונים, בסדר? בלי יכולת לשרוד כלכלית, גם אם עכשיו הוא לצורך העניין נמצא עבודה שמכניסה והיא טובה, הוא מעוקל מפה ועד לפלנד. זה לא נורמלי. אבא שמתאבד בגיל 30, ורוב דרך אגב האבות שמתאבדים זה בין גילי 25 ל-44. שתבין, זה פי 8 מחבריהם הנשואים. פי 8. בסדר? זה נתונים של דוח משרד הבריאות.